שלום, שלום לתלמידי הישיבה, שלום לבוגרי הישיבה, שלום לחיילים האהובים שלנו. חג סוכות, חג סוכות שמח. אני רוצה לדבר ככה כמה מילים על ארבעת המינים, ואני מקווה שרבים מכירים את המדרש בויקרא רבה שמדבר על איך שכל אחד מארבעת המינים מייצג אחד מעם ישראל, יש מי שיש לו מעשים טובים ולימוד תורה ויש וכולי וכולי. אז רוצה להגיד על זה שני דברים. דבר ראשון, המדרש ממשיך. והמדרש מביא שם גם דוגמאות לאיך ארבעת המינים מייצגים את הקדוש ברוך הוא. ובזה בעצם כשאנחנו נוטלים ארבעת המינים, אז אנחנו גם לוקחים את עם ישראל כולו ומאגדים אותו ביחד, אבל גם בעצם פונים לקדוש ברוך הוא. ועד כדי כך שאפילו בכמה וכמה סוגיות בגמרא עולה שארבעת המינים זה עבודה כאילו היא בתוך בית המקדש. כאילו אנחנו נמצאים בארבעת המינים, מקריבים קורבן לקדוש ברוך הוא. כך נאמר בגמרא שמי שנוטל ארבעת המינים הוא כאילו מקריב קורבן. אז יש לנו פנייה של כל עם ישראל ביחד, אבל לא סתם כל עם ישראל ביחד, אלא עם ישראל כולו ביחד לקדוש ברוך הוא. נקודה שנייה, הברכה שאנחנו מברכים, מברכים על נטילת לולב, לא מברכים על נטילת אתרוג, לא מברכים על נטילת ארבעת המינים, על נטילת לולב. למה דווקא לולב? אז הגמרא שואלת את זה ואומרת, כי במינו גבוה מכולם. זאת אומרת, הלולב יותר גבוה מכולם. אוקיי, יש לזה הסברים שונים, ואני רוצה לשתף אתכם בהסבר של המאירי. המאירי אומר שבאמת יש לנו את שלושת המינים שמחזיקים ביד אחת, את ההדס, את הערבה, בשניהם סביב העלולה, ויש לנו את האתרוג בצד שני. אומר המאירי, באמת האתרוג במעלה שלו, בפני עצמו, במעלה יותר גבוהה מהעלולה, במעלה יותר גבוהה מההדס, במעלה יותר גבוהה מהערבה. ובכל אותה אנחנו לא מברכים על האתרוג, אנחנו מברכים על הלולב. למה? הלולב נמצא ביחד עם ההדס והערבה. אז הלולב הוא מייצג את שלושה מינים ביחד. אם נחזור אחורנית, אמרנו שארבעת המינים מייצגים את עם ישראל, אז יכול להיות מישהו שהוא אתרוג, הוא מדהים, הוא נפלא, אבל הוא נמצא לבד. הלולב נמצא ביחד עם ההדס ועם הערבה, ובזה אולי מעלתו הסגולית האישית יש לה איזה חסרון מסוים, אבל מעלתו השיתופית ביחד עם השאר היא מעלה גדולה במיוחד. עד כך שמברכים על כל הארבע על נטילת לולב. בזה במינו באמת גבוה מכולם, הוא מוביל אותנו כיוון שהוא יודע איך להצליח להיות ביחד עם עם ישראל ועדיין למשוך קדימה, להוביל קדימה, לעשות טוב בתוך עם ישראל והעולם כולו. אז אני רוצה לברך אותנו לקראת חג הסוכות ובחג הסוכות שנדע כמובן להיות ביחד עם ישראל ונדע לפנות לקדוש ברוך הוא ונחוש את קרבת הקדוש ברוך הוא ואיך אנחנו ממש עובדים את הקדוש ברוך הוא יום יום בחג הסוכות ששכינתו שוכנת עלינו וחופפת עלינו וגם שנסתכל ימין ושמאלה ונגיד אנחנו לא לבד פה בעולם הזה. אנחנו ביחד עם שאר עם ישראל. אנחנו רוצים אולי לקדם לאנשו, אנחנו רוצים להוביל לאנשו, אבל אנחנו כמו הלולב אגודים ומחוברים ביחד. שיהיה לכולם חג שמח.